Holding on your rope got me 10 feet off the ground. I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around and say that it's too late to apologize. It's too late. Said it's too late to apologize. It's too late. I take another chance, take a fall, take a shot for you. Need you like a heart needs a ההר הפך בשנים האחרונות למקום חביב במיוחד על רוכבי אופניים או אוהבי רכיבות שטח היכולים לרכב במקום בתנאי שטח הרריים ולא מישוריים. מלבד רוכבי האופניים, גילו את האתר גם חובבי טבע המגיעים בעיקר בחורף לחזות בפריחת הכלניות מרהיבה ביופייה המתרחשת סביבו. עצי זית רבים נטועים למרגלותיו של הר הזבל ואף שטחי ענק לגידולים. למרות האדמה הבוצית שמותיר אחריו הגשם, המקום נעים לטיול בוקר בכל ימות השבוע. ראש העירייה מספר שהתוכנית היא להפוך את המקום למעין אתר תיירות ונבדקת האופציה לקדם תוכנית לבניית בית קפה קטן במרום ההר ורכבל מלמטה למעלה שישקיף על הנחלים שיעברו סביבו. It's too late to apologize. Then do not make mistakes in advance. קוראים לי אביאל אברמוביץ'. אנחנו יושבים עכשיו במשרדים של תאגיד מי הוד השרון, מה שאומר שאני מארח אתכם פה. אני יושב ראש הדירקטוריון של התאגיד. דירקטוריון זה כמו מועצת המנהלים, אוקיי? האנשים שלא עובדים בתאגיד, אלא מנהלים אותו מלמעלה, קובעים את המדיניות, אוקיי? אני יושב ראש הדירקטוריון הזה. אני יושב ראש דירקטוריון בתוקף התפקיד שלי כחבר מועצת עיר. אני נבחר ציבור, אני רצתי בבחירות, אני יושב ראש סיעת הירוקים בהוד השרון. בבחירות האחרונות שהיו ב-2013, נכנסתי למועצת העיר עם מנדט אחד. בתוקף המנדט הזה עשיתי הסכם עם ראש העיר, מה שנקרא הסכם קואליציוני, ואז קיבלתי להיות יושב ראש הדירקטוריון, אוקיי? מ-2008 עד 2013 הייתי סגן ראש העיר, גם כן עם רשימה שקראו לה הירוקים בהוד השרון. והחזקתי במועצת העיר את תיק, הייתי חבר מועצת עיר וסגן ראש העיר, סגן של חי אדיב, והחזקתי את תיק הקיימות, קיימות איכות הסביבה, שדרכו הגעתי לכל הנושאים של הירוקים, ומ-2003 עד 2008 גם הייתי חבר מועצה, נבחרתי, אז רצתי תחת כובע אחר, אבל גם שמרתי על דברים שקשורים לקיימות ואיכות הסביבה, הייתי מראשי הוועד של המלחמה נגד הבנייה בבית הנערה, איפה שהבית ספר הדמוקרטי. אז אני במועצת העיר פעיל פה בציבור, נבחר ציבור משנת 2003. איך אתה בעצם קשור לשיקום של הר הזבל? השיקום של הר הזבל הוא חלק מפרויקט סביבתי גדול שמובילה עיריית הוד השרון. והר הזבל הולך להיות כחלק מפארק סביבתי, שאני לא יודע מתי הייתם שם לאחרונה, אבל יש שם נחל הדר ששוחזר, ראיתם אותו? היינו לפני כמה ימים. מצוין, ראיתם גם את האגם. יפה. אז ההר שהוא הנחל והאגם שהם למרגלותיו, ההר הזבל הזה
שזה הר זבל מלאכותי. אתם יודעים שזה הר זבל מלאכותי, זה לא גבעה שצמחה פתאום מאיזו התקמטות כדור הארץ או כתוצאה מאיזושהי מפולת, זה זבל יש מתחת. אז ההר הזה הולך להיות חלק מפארק אחד גדול. כחבר מועצת העיר, הוד השרון, אני הייתי שותף לתכנונים, למחשבות, לדיבורים, לשיחות, לחזון, על השיקום של כל הפארק הזה, הפיכת כל האזור הזה, תא השטח הזה, לפארק עירוני סביבתי. חלק ממנו זה, חלק ממנו זה הנושא של שיקום ההר עצמו. מאיפה עלה לכם הרעיון בעצם להתחיל את השיקום? תראה, השיקום של ההר עלה, אם אפשר להגיד את האמת, אנחנו העתקנו את השיקום, את הרעיון של השיקום מהנושא של חירייה. שמעתם על חירייה? כן. חירייה זה היה הר הזבל של תל אביב. לא, הר ממש גדול, זאת אומרת, מרכז לפינוי פסולת גדולה של תל אביב, שנסגר כבר לפני 15 שנה, משהו כזה, אבל עדיין שכן שם, ושיקמו אותו. שיקמו אותו לפני כמה שנים, 10 שנים, אני לא יודע בדיוק, 8, 10 שנים. שיקמו את ההר, שיקמו למטה, בנו למטה מרכז חינוך סביבתי מאוד מאוד יפה, אני מאוד ממליץ לכם לנסוע לראות אם לא הייתם שם. הייתם? אני כן. היית, מדהים, נכון? כן. מרכז מחזור שם, הבניין היפה, עם כל הבריכות. והחליטו במקביל לזה לשפץ את ההר, לשחזר. זה לא נקרא לשחזר, זה נקרא לסלול שם הכבישים, לעשות שם פינות ישיבה, לעשות שם בית קפה, לעלות שם לתצפית, והכי חשוב, לקחת משם גז שהוא משמש כמקור לאנרגיה. אז הרעיון ניקח, אפשר להגיד, נלקח משם, אבל גם לנו יש פוטנציאל לעשות את זה. ראינו, כבר הרבה שנים רואים שאנחנו עולים למעלה, הנוף פה מדהים מלמעלה. הר הזבל הוא הגבעה הכי גבוהה באזור כולו, הוא 62 מטר גובה. מהגובה הזה אפשר לראות את תל אביב מצד מערב, ואת ערי השומרון מצד מזרח. אז עולים למעלה, זה מאוד יפה. ככה מערב. כיצד התחיל תהליך השיקום של הר הזבל? אוקיי. לא, תהליך השיקום של הר הזבל התחיל בזה שקודם כל משפצים שם כל הזמן את הדרך למעלה. שמים עליה כל פעם קורקר, כי בעייתית מאוד. נסתלה לטרקטורים, עולים בג'יפים וכל מיני רכבים כאלה, טרקטורונים שהורסים אותה. אוקיי, אז לאט לאט מנסים להדק את הקרקע וליצור שביל שאפשר יהיה לעלות בו, אוקיי? ככה זה דבר ראשון. דבר שני, זה החדירו למטה, מתחת להר, בכל מיני זוויות ומכל מיני כיוונים, החדירו צינורות כדי לבדוק אם יש גז בפנים. גז פעיל שנוצר כתוצאה מהתסיסה של הזבל שנמצא שם בקרקעית. ובדקו, ואם אתם תלכו לצד הדרומי של ההר, הצד הדרומי זה הצד של פתח תקווה, זה כאילו מהצד השני, אנחנו באים מהצד הצפוני, מהצד הדרומי, תוכלו לראות שיש שם כזה ארון, אפילו ארון שמודד את זה, שמו ארון כמו ארון חשמל, זה סגור. אבל יש שם שעונים שמודדים את כמות הגז שיש שם בפנים בתוך ההר. אז ככה התחילו לחשוב על זה בכל מיני צורות. בהתחלה חשבו אולי נפנה אותו בכלל. אולי נעיף את כל ההר הזה כדי שנוכל להתעסק עם השטח הזה, כי זה לא מוסיף הרבה. אז זה עולה המון כסף, זה עשרות מיליונים של דולרים עולה לפנות ההר הזה. והתחילו לחפש שימושים אחרים. שימוש אחד עלה, כמו שאמרתי כבר רגע, זה הנושא של הגז. שימוש שני כתצפית. שימוש שלישי שחושבים עליו, יכול להיות שיעשו בו חתך כזה, וישימו שם זכוכיות, ואז אפשר יהיה לראות לעומק את הפסולת לאורך השנים, איך השכבות של הפסולת נערמו עד שהם הגיעו לגובה כזה של הר גבוה, אוקיי? אז הרעיונות עלו מכל מיני צורות. כשראינו שאי אפשר לפנות את זה, אז התחלנו לחשוב מה כן אפשר לעשות. האם היו לכם קשיים בתהליך התכנון? ואם כן, אז מה? כן, הקשיים שעלו בתהליך התכנון של הר הזבל הם אחד, העמידות שלו. האם הוא מספיק יציב? האם זה שיתחילו לשפץ או גשמים שירדו, כשהחול שכיסינו, האדמה שכיסינו אותו, תירד עם הגשמים ואז זה לא יהיה יציב. זאת אומרת, כי זה לא הר, זה לא סלע גרנית שעליו נבנה ההר הזה, אוקיי? זה משהו רעוע, זה זבל. זה דבר ראשון. דבר שני, עלה הנושא של הפליטות של הגז. האם זה בריא? האם זה מסוכן? האם אפשר להיעזר בזה? אוקיי? דבר שלישי, עלה הנושא של העלויות. זה קשיים, זה עולה כסף.
מה לעשות, איך לעשות, צריך רעיונות, לקחת מהעולם, לקחת מהארץ, כל מיני דברים שאפשר לעשות. האם נעשה נקודת תצפית ובית קפה קטן למעלה? האם נעשה שביל? האם נעשה שביל הליכה? האם נעשה כביש להליכה? האם נתיר לטרקטורונים לעלות? או שנשים שם שערים וברזלים ויוכלו לעלות רק רוכבי אופניים או רוכבי אופנועים או אנשים שעולים ברגל? זאת אומרת, ההתלבטויות הן די גדולות. האם נשים מעקה שיוכלו לעלות גם ילדים או קשישים, וכדי שהם לא יסתכנו, או האם נשאיר את זה ככה, טבעי, ואז זה קצת יותר מסוכן, אוקיי? האם, איך נכסה אותו? בקיץ הוא הרי יבש, מתייבש, הוא הופך להיות מוקד לשריפות. אתה יודע, כל ההר הזה, כל הפרחים, כל העשבים שגדלים בחורף, הם מתייבשים, והם יכולים לשמש מוקד לשריפה. מה לעשות עם כל המשאב הזה? היו בעיות עם זה, כן, היו בעיות. האם לפנות אותו כי הפסולת אולי, נגר זה מה שהמיצים של הפסולת מחלחלים לתוך הקרקע. יש כל מיני בעיות עם הר שהוא לא הר טבעי, גם עם הרים טבעיים לפעמים יש בעיה, אבל עם הר שהוא לא הר טבעי, שמורכב, בנוי מזבל, יש בעיה קצת. אז היו כל מיני התלבטויות וכל מיני רעיונות. עדיין חושבים על זה. מהו החזון התכנוני ביחס להר הזבל? וכיצד אתם רואים אותו בעוד 10 שנים? אני יכול להגיד לך איך קוראים לך? אפק. אפק. אני יכול להגיד לך, אפק, שהחזון התכנוני זה לראות את ההר הזה למעלה יש איזושהי פינת ישיבה מדהימה על 360 מעלות, סככה כזאת, שבאים תלמידים, תושבים, ילדים, אזרחים, סטודנטים, כל מי שמעניין אותו לראות את הנוף הזה, באים לשם ויושבים ומקבלים הסברים. זה מצד אחד. מצד שני באים כל מיני חבר'ה שרוצים לבוא לראות זריחות בבוקר, או שקיעות רומנטיות. קרה לי כבר שעליתי למעלה וראיתי איזה זוג שבא עם כזה אוהל, סידר לו וישב לראות שקיעה בנוף, מאוד יפה. בעוד 10 שנים גם אני מקווה שהוא יהיה כבר, הדרך תהיה סלולה לגמרי, שיהיה לנו שם טורבינה, טורבינה זה מנוע שעושה חשמל, אוקיי? טורבינה חשמלית שתיקח את הגז מההר ותהפוך אותו לאנרגיה חשמלית שתאיר את כל הפארק הזה כולו. בעוד 10 שנים אני מקווה שהחלק הארי של הפארק הזה, שצריך להיות מורכב ממרכז נופש, האגם עם מלא ציפורים ומלא צמחייה והנחל, יהיו שלמים, ואז ההר הזה יהיה חלק מפארק אקולוגי סביבתי. אוקיי, אז תודה, זה שאלות שהיו לנו. אוקיי?